בוא קצת, בוא קצת, דולפן. בוא דולפן, בוא. בוא דולפן. אהלן אהלן חברים, כן, הרצליה חוזרת לעניינים עם שלשה של בלייזר ועוד לפני זה שלשה של מייקל אומה ושלוש עצירות הגנתיות ברצף להרצליה, עצירה אחת שנגמר לראשון שעוד 24 ועוד שתי פעולות הגנתיות טובות ועכשיו מייקל אומה עם הכדור יכול לצמק עד לנקודה, מסירה פשוט מצוינת לדונלדסון ויש לנו פה משחק 60-59, נקודה אחת בלבד לראשון לציון, כל הפער הדו ספרתי כמעט נמחק, אנחנו נכנסים בתוך הדקה האחרונה, עמית בן דוד מבקש חילוף בדקה ראשונה אולי בעצם במשחק, עדיין לא שיחק, בואו נראה את תזמין מיטשל עכשיו, אוס בלייזר מולו, מוסר פנימה, עוד חטיפה של בני הרצליה, דקות מצולות של הרצליה, מייקל אומה נעצר בעבירה, לא נשרקת, גיא לוי שוב למייקל אומה, 16 שניות על שעון 24 ותהיה כאן עוד התקפה אחת לראשון לציון לפחות. מייקל אומה מול חנן קולמן, לוקח שלשה, שם אותה! פשוט אחוזים נהדרים להרצליה מהשלוש, בטח ברבע הזה. התקפה הזאת עכשיו של ראשון לציון, אבל הרצליה עולה ליתרון אחרי דקות ארוכות, לדעתי ממש מההתחלה. שימו לב
אחוזים לא טובים במשחק להרצליה ושלוש, אבל ברבע הזה הרצליה פשוט נהדרת. שתי שניות אחרונות, מה עושה דויד ווייט? זורק הכדור הזה בחוץ, והרצליה מאוד מאוד מרוצה. אני גם אספר לכם שאנשי הרצליה כל רגע רצים לכאן, לעמדת השידור, להתעדכן מה קורה במשחק של אשדוד מול אילת. הם עדיין מאמינים, ולפי איך שהם שיחקו את הדקות האחרונות, יש להם סיבה טובה לעשות את זה. 62-60, תחילתו של הרבע הרביעי, ממש עוד מעט. כמו ששאר יצטרך לעשות עכשיו, זה נתן את כמה מטלות לפסע, הביתה, חברת איזה מערכות, איך את חכה בעלי קוראה לישראל בישראל, שבוצרה השבע והמחקד של טבול, וחלק את תסריט שווי. אז כדי לסלוט בבעלי קוראות כדי לתקדם את החכת טבול, על שאר יקרוח לחצי. בואו לדעו כי הוא כפן, בואו לא סוף סוף מי שהגיע לקמה, עוד שלו. לא נורא, הסתיון מכמה שלוש, שאוכל לקחת גרנדוויז שחברת פרקוד. הדבר זה גם טוב, אבל לא מספיק. זה לא יותר השלישי שלך. אולי זה גם DPR. המסלטה בין המחמה לרקל. אתם נסים בחלק המטרות, לא נורא לכם לקחת, ואז שלך. וואי וואי וואי, חבר'ה תראו מה קורה פה, חבר'ה תראו מה קורה פה. דולפן Thank you.
יש לנו ריפלי? דולפן. שלושות, רבע שלישי ועכשיו, שנהיה בשידור. לייזר נגע בכדור, הוא ניסה להעיף אותו. שיפור!